זמנתי פרחים לאשתי שתהיה בריאה. אז התקשרתי, לזה, לחנות שמה של הפרחים, אמרתי להם, סליחה, אתם יכולים לעשות לי זר פרחים לאשתי, שיהיה לה רפואה שלמה וכו'. טוב, אז הוא כותב, ערבי, שואל אותי בטלפון אם אתה רוצה לכתוב לה גם איזה דבר, אמרתי לו, כן, בבקשה, תכתוב לה, לאשתי היקרה, רפואה שלמה לרגל הלידה נגיד, כשהיא ילדה, ובבקשה תצייר לב גדול. בסדר. הגיע הפרחים, ברוך השם, לבית, אשתי אומרת לי, מה כתבת בפתק? תודה על הפרחים, אבל מה זה בפתק? אמרתי לה, מה בפתק? פתאום אני רואה מה כתוב בפתק, ובבקשה תצייר לב גדול. מה עשית? אמרתי לו, בבקשה תצייר לב גדול. כתב, בבקשה תצייר לב גדול.